שלום וברכה. פרשת יתרו פותחת בקושי עמוק של משה שיתרו עומד עליו וגם נותן לו עצה להיפטר ממנו. הקושי הוא העומס של משה בעומדו לשפוט את העם. כך אומרת הפרשה, ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב, וירא חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדיך, וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? ואומר משה לחותנו, כי יבוא אל העם לדרוש אלוהים. כי אליהם דבר, בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל לעשות לבדיך. ואז מציע יתרו למשה בעצם פתרון, שהוא לשים מעין ממונים, שופטים, שרי עשרות, שרי חמישים, שהם שופטים את העם, ואת הדברים הקשים או הגדולים מביאים אל משה. אם נדייק בדברי יתרו למשה, שתי בעיות יש בהנהגתו של משה. בעיה ראשונה זה נבול תיבול. אתה לא תוכל לעמוד בעומס הזה. לעמוד מן הבוקר עד הערב ולשפוט את העם, זה עומס פיזי, זה עומס נפשי, עומס רוחני. אתה לא תוכל לעמוד בזה ואתה תנבול ולא תצמח. ודבר שני, גם העם נבול. בסופו של דבר זה לא רק לא טוב לך, זה גם לא טוב לעם. לכאורה, מה יותר טוב לעם ששופט אותו השופט הכי טוב, הכי קרוב לאלוקים, מודיע להם את חוקי האלוהים ואת תורותיו מכלי ראשון? אף על פי כן, מלמד יתרו, שלא טוב הדבר הזה אשר אתה עושה. גם לעם זה לא טוב, ודווקא לעם יהיה יותר טוב שיש קשר איתך, שיש קשר איתך כמוסר ישירות את חוקי האלוהים ואת תורותיו, כאדם הקרוב ביותר אל השם, אבל הקשר הזה הוא קשר שנובע ומועצל גם על עוד סמכויות נוספות, שגם הם יכולים להניג את האב ולהודיע את חוקיו, את החוקים ואת התורות לעם, ורק את הדבר הגדול יביאון אל משה. הפרשייה הזאת של יתרו ומשה משפיעה גם על עולם הדין בעם ישראל, ומשפיעה על סיפור נפלא שמופיע במסכת שבת. וככה מספרת הגמרא במסכת שבת, רב חיסדא ורבא בר אבונה, הבו יתווה בדין הכול היום. רב חיסדא ורבא בר אבונה היו יושבים בדין כל היום, מזכיר לנו כבר את משה מפרשתנו, מהבוקר עד הערב הם יושבים בדין. הווה כחליש ליבאי, חלש ליבה. זאת אומרת, יש כאן שני פירושים ברש"י. הפירוש הראשון שמביא רש"י, הווה כחלש ליבאי, הכוונה היא חלשה דעתה מזה שהם לא לומדים תורה. הם כל היום עוסקים בצורכי ציבור, כל היום שופטים את העם. מתי יהיה זמן צמיחה אישית ופיתוח אישי שלהם? פיתוח התורה שלהם. זה פירוש ראשון שמופיע ברש"י. פירוש שני יותר פיזי, הווה כחליש ליבאי, הכוונה היא, הם לא היו עוצרים אפילו לאכול. ופשוט היו נחלשים מזה פיזית. האמת שהפירוש הזה נתמך מהמשך הגמרא, שהגמרא שם פוסקת הלכה, עד מתי יושבים בדין, אמר רב ששת, עד זמן סעודה. זאת אומרת, הדין אומנם חשוב, אבל בזמן הסעודה צריך להפסיק את הדין, ולתת כוח פיזי לאדם, לדיין, שישב ויוכל, שיחזק את כוחו, ומתוך זה יחזור אל הדין. בכל אופן, שני הפירושים, לפי שני הפירושים ברש"י, העומס שהמוטל על הדיינים האלה פגע בהם, או פגע בהם פיזית בכוח שלהם, או פגע בהתפתחות האישית שלהם. תנא לאו רב חייא בר רב מדפתי, שנה להם רב חייא בר רב מדפתי, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. כתוב ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב, וכי תעלה על דעתך שמשה יושב ודן כל היום כולו, תורתו מתי נעשית? מה, משה היה דן באמת כל היום כולו? מתי היה למד תורה? תורתו מתי נעשית? אלא לומר לך, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, אפילו שעה אחת מעלה עליו, כתוב כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אפילו דיין שדן שעה אחת, אבל זה דין אמת לאמיתו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, ומוכיח את זה רב חייא בר רב מדפתי, מהפסוק, כתיב אחא ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב, וכתיבת העם ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. הבוקר והערב שמצוינים בפסוק על משה, בפסוק שמלמד על עבודתו של הדיין, הם אותו בוקר וערב של בריאת העולם, ודיין שדן דין אמת לאמיתו, מביא את דין האמת לעולם, ודין הצדק לעולם, אפילו שעה אחת ביום, מעלה עליו כתוב כאילו שותף בבריאת העולם. יש כאן אחריות גדולה על הדיין, ומצד שני, אחריות שלא כרוכה בהכרח בזמן. הוא לא צריך באמת לעמוד מן הבוקר ועד הערב, הוא צריך להשקיע בשעה אחת של דין אמת לאמיתו, אפילו שעה אחת, כבר הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. רב קוק מסביר בעין היה את ההגדה הזאת, בפסקה ארוכה נקרא קטע קצר ממנה. מתחיל הרב קוק ככה, התשוקה היותר גדולה שממלאת את לב הגדולים שבבני אדם, היא להיות תמיד עובד עבודת הכלל. להיטיב כפי כוחו אל הכלל כולו, כפי אשר תשיג ידו, שזוהי עבודת השם התמימה במובנה האמיתי. זאת אומרת, יש אנשים גדולים, אנשים צדיקים,
שמה שמכוון את חייהם, המוטיבציה הפנימית העמוקה שלהם, להיות עובד את עבודת הכלל, זוהי עבודת השם התמימה, להיות רוצה ברצון טובת העולם, ברצון טובת הציבור, ברצון טובת המשפחה, ברצון טובת העם והכלל. אולם, כאשר מצאו מקום השלמים הללו, רב חייא ורבונה, ורבא ברבונה, כאשר מצאו מקום השלמים הללו לפעולתם במערכת המשפט, להיות להועיל לעדתם, לא רצו בשום אופן לחדול מעבודתם בקודש. כאשר מתמנים רב חייא ורבא ברבונה לדיינים, הם רואים את כוחו העצום של הדין, הם רואים איזה ברכה הם יכולים להביא לעם בלדון דין אמת, והם לא רוצים להיבטל מזה אפילו שעה אחת, לפי כל אחד מהפירושים ברש"י, או אפילו לא להיבטל כדי לאכול, או לא להיבטל כדי לפתח את עולמם התורני והאישי. על כן תנה להו, אמר, על כן שענה להם רב חייא ברב מדיפטין, שבשום אופן אין להשקיף על ערך עבודת הכלל במושג צר, כלומר רק להתייחד באותן העבודות המונחות לפניו בהמסת עול כבד, עד שהשלמות הפרטית תתדחה לגמרי. כי אם צריך להשכיל שאומנם, כיוון שתעודת האיש השלם היא הטובה הכללית שיוצאת בחייו, אם כן לא רק השעות שבהן הוא מתייחד בפועל בעבודת הכלל הן ממלאות מתעודת חייו, כי אם כל שלשלת חייו וכל צרכי השלמתו בין הרוחנית בין החומרית. כלומר אומר הרב קוק, החידוש שמחדש להם רב חייא ברב מדיפטי, שגם אדם שבאמת מכוון את חייו לעבודת הכלל, לא צריך להסתכל עליו במושג הצער, שרק כאשר הוא עכשיו עוסק בצורכי ציבור, ובכל תקלה שמתעוררת על הציבור, מאמיס אותה על עצמו ומאמיס עול כבד על עצמו, רק אז באמת הוא פועל לטובת ולהשלמת הכלל. זו הסתכלות צרה, זו הסתכלות חיצונית על מושג עבודת הכלל. ההסתכלות הזאת באמת גם נותנת עול כבד על האדם, מפני שהכלל בקשותיו אינסופיות. צורכי עמך מרובים ודעתם קצרה. תמיד מי שמחפש לעבור הכלל, תמיד ימצא מה לעבור. הן במשפחה, והן בקהילה, והן בעבודה. וכשאדם רוצה להיטיב לחברתו ואפילו לעבודה ולקריירה שהוא מצוי בה ועוסק בה, הוא תמיד ימצא מה לעשות. אפשר למלא את כל היממה בזה. ועם זאת, אומר הרב קוק, זה עדיין התבוננות צרה על מושג עבודת הכלל. צריך להרחיב את ההתבוננות הזאת ולהבין שנתינה אמיתית לכלל היא כרוכה גם מעבודה מעשית למען הכלל, אבל גם מהשלמה פרטית, מעבודה פנימית ואישית, שלפעמים מנותקת לחלוטין מהכלל, מתרכזת בתוך חדרו של אדם בדל אדמותיו, בביתו, אפילו בהתבודדות שלו עם עצמו, ועם לימוד התורה שלו, או עם האכילה שלו, לפי הפירוש הראשון ברש"י. וזה בעצמו בונה את אישיותו, וממילא גם בונה את עבודת הכלל שלו בצורה יותר איכותית ועמוקה. טובה יותר פעולה של שעה אחת, היוצאת במנוחת נפש, ומחומשת בגוף בריא, מעבודת תדירה המחלשת את הגוף ומבזבזת יותר מדי את הכוח הרוחני. האדם צריך לשמור על כוחותיו, הפיזיים, הרוחניים. הוא צריך להיות מלא וגדוש, הוא צריך להיות שמח. הוא צריך להיות מחובר באמת לעומק של הרצון שלו להשפיע על הכלל. ואם הוא כל הזמן עסוק ועמוס באינסופיות של צורכי הכלל, הוא לא באיזשהו שלב הוא נבול טיבול. באיזשהו שלב הוא לא באמת נותן לכלל, הוא כבר רק נמצא באיזשהו מרוץ של עשייה שהיא לא מכוונת. שהיא כבר לא קשובה לצרכים שלו. הקשבה לצרכים שלו היא לא אגואיסטית. הקשבה לצרכים שלו היא לא סותרת את היותו מכוון לטובת לחיים כלליים יותר וגדולים יותר. להפך, היא מעידה על זה שהתפיסה שלו מהו כלל והתפיסה שלו את חייו עמוקה בהרבה. שהתפיסה שלו יכולה להביא גם את העיסוק בחיי הפרט וההתרכזות בפרט וההתרכזות בנפש האישית שלו ובאכילה שלו, היא רואה גם אותם כחלק ממכלול פרויקט החיים ועשיית החיים של האדם. על כן, ממשיך הרב קוק, גם העוסק בטובת הכלל ודן דין אמת לאמיתו אפילו שעה אחת, הרי כל פעולותיו הפרטיות נותנות בו כוח להפיק בטוב טעם את ערך הדין, אם מצידו העיוני, אם מצידו המעשי, למען יהיו דבריו נשמעים. במילים אחרות, פרשת יתרו, תחילת פרשת יתרו, התיקון שעובר משה דרך הצעת יתרו, ממצב שבו כל מסע העם על כתפיו, ומשה עומד עליו מן הבוקר עד הערב, כי מתוך אחריות עצומה לכלל, באמת משה הוא אחראי. הוא זה שצריך להנחיל לעם את חוקי האלוהים ואת תורותיו, הוא זה שמדבר עם הקדוש ברוך הוא פנים בפנים, הוא זה שמוריד את התורה לעם ישראל בהמשך הפרשה. והוא זה שצריך לשפוט את המשפט המדויק והטוב בין איש ובין רעהו. אבל דווקא משה, שבאמת הוא גדול האחראים על עם ישראל, מלמד אותנו דרך קבלת עצתו של יתרו, שעשייה הברוכה והעמוקה למען הכלל לא חייבת להתמקד בכמות, לא חייבת להתמקד
קשב רצוף ומתמיד ואין סופי ובלי הפסקות לצרכיו של הכלל. אדם צריך דווקא לפעמים להשקיע אפילו את מרב היממה, 23 שעות ביממה, בבניית עצמו, בברור עולמו הפנימי והפרטי והאישי, והשעה אחת האיכותית של הנתינה למען הכלל משלימה את מכלול חייו כחיים שפונים אל חיים גדולים יותר, אל חיים כלליים יותר, ואל עזרה, סיוע ועשייה גם למען העולם שסביבו. אז בעזרת השם שנזכה שהכלל והפרט לא ילכו בסתירה, וגם מי שנושא על גביו את עול עבודות הכלל, גם מנהיגי הציבור ופרנסיו, ואנשים שנותנים למען הקהילה שלהם, ושנותנים למען החברה שבה הם חיים, ושנותנים למען העבודה שבה הם עובדים, ידעו תמיד שצריך למצוא איזון, שצריך גם, כמו שצריך לישון בשביל להיות ער למחרת, צריך גם זמן שאדם הוא פונה לעסקיו האישיים, פונה להשלמתו הפרטית ולא מזניח אותה, וזה ישפיע השפעה איכותית ועמוקה על יכולת תעשייה ומכוונות העשייה שלו אל הכלל. שנזכה בעזרת השם לשבת שלום, שבת טובה ושמחה.